שלום לכולם, אנו סמדר ועשנו עם הנושא של העבודה, שחרורו של עידן אלכסנדר. בפתיחה נפרוט את מטרת המחקר, להשוות איך התקשורת בישראל ובארצות הברית סיקרה את שחרורו של עידן אלכסנדר משבי החמאס ולזהות אילו חוטיות תקשורתיות עולות מהסיקור. נבחן את הדרך 4 זוויות מרכזיות: ייצוג וזהות, איך מציירים את הדמות שלו ואיזו זהות מעצבים סביבו, ערכי חדשות, למה דווקא הסיפור הזה נכנס לחדשות ואיפה הוא מקבל בולטות, מסחור רגשי, איך משתמשים ברגש כדי להפוך את הסיפור למוצר תקשורתי, גלוקליזציה, מה קורה כשסיפור לוקאלי מקבל משמעות שונה בהקשר גלובלי. בחרנו דווקא במקרה של אלכסנדר כי יש בו זהות כפולה, גם חייל ישראלי וגם אזרח אמריקאי, מה שיוצר רגישות דיפלומטית ותקשורתית. ובגלל שהסיקור קרה במקביל בשני מרחבים תרבותיים, יש פה הזדמנות נדירה להשוואה בין נרטיבים. לצורך הניתוח לקחנו 8 כתבות מ4 כלי תקשורת מרכזיים, הארץ, ישראל היום, פוקס ניוז ו-CNN, שפורסמו בין 11 ל-17 במאי 2025. המטרה לזהות ולנתח דפוסים של ייצוג וחטאיה תקשורתית על ידי מקרה בוחן שיש לו חשיבות לאומית ובינלאומית, בהתמקדות על תקופת זמן מוגדרת כדי לצמצם השפעות חיצוניות שיכולות להוות את כוונת הסיפור. אחרי שאנחנו עברנו על הכתבות, ראינו שיש 4 תמות שחוזרות על עצמן, והן הבסיס לניתוח שלנו. כמו שטוען סטיוארט הול, התקשורת לא רק משקפת מציאות, אלא ממש מייצרת אותה, ולכן חשוב להבין איך זה נעשה. ואנחנו נעזרנו בתמות כדי להבין את זה. אז התמה הראשונה זה ייצוג וזהות. איך בונים את הדמות של אלכסנדר? לפעמים אנחנו מצאנו שלפעמים הוא גיבור לוחם, לפעמים אזרח פגיע, תלוי איפה ואיך מציגים אותו. אול מסביר שייצוג הוא תהליך של הבניה תרבותית, לא תיאור אובייקטיבי. התמה השנייה זה ערכי החדשות. למה הסיפור של אלכסנדר בכלל נכנס למהדורה? לפי גלטון ורגע, סיפורים עם דרמה, קרבה וקונפליקט מקבלים יותר בולטות. כל ערוץ בוחר מה להבליט והבחירה הזאת יוצרת מסר. התמה השלישית היא מסחור רגשי. מקמנוס מראה שעיתונות משתמשת ברגש, ולא רק כדי לעניין, אלא כדי למכור. כשהם בעצם מדגישים סבל או גבורה. זה לא רק מידע, זה ממש מוצר שמעורר הזדהות, תגובה ושיתוף. והתמה הרביעית זה גלוקליזציה, כשהחדשות חוצות גבולות. זאת אומרת, לפי רנטנן, חדשות בעידן הדיגיטלי עוברות התאמה בין המקומי לגלובלי. זה בולט במקרה שלנו, ואנחנו רואים את זה כי בישראל היום מדגישים את החייל והלאומיות, בארצות הברית את האזרחות והזהות האמריקאית. שאלת המחקר שלנו הייתה, איך סיקור השחרור של עידן אלכסנדר בארץ ובעולם חושף הטיות תקשורת. בדקנו כתבות שפורסמו בין ה-11 ל-17 במאי, זה זמן שהוא סמוך לזמן השחרור שלו בעיתון הארץ, בישראל היום, באתרי החדשות כמובן, האינטרנטים, ובפוקס ניוז וב-CNN. הטיעון המרכזי שלנו, השאלות המשנה שלנו, איך מוצגת זהותו של עידן אלכסנדר בכל אחד מהערוצים, אילו ערכי חדשות בולטים וכיצד הם באים לידי ביטוי, באילו אופנים נעשה שימוש ברגש ובערכים תרבותיים. הטיעון המרכזי בעבודה הזאת אנחנו ננסה להראות כי הסיקור התקשורתי של שחרור עידן אלכסנדר מבטא הטיות תקשורתיות מובהקות, המעצבות את זהותו וסיפורו באופן שונה בין כלי התקשורת הישראלים לאמריקאים, והן משרתות את המטרות האידיאולוגיות, גם מטרות אידיאולוגיות וגם מסחריות. השיטה זה, אנחנו עשינו ניתוח תמטי של כתבות עיתונאיות איכותניות, בהשראת אותן תיאוריות שתיארנו קודם, ייצוג, ערכי חדשות, מסחור רגשי וגלוקליזציה, במסגרת הזמן שכבר ציינו.
אנחנו השתמשנו בטקסטים, כותרות, תמונות ונרטיבים מובילים, והבחירה שלנו מבוססת על גישות ניתוח ביקורתיות ופרופיל אידיאולוגי מובהק. אנחנו נעבור עכשיו לדוגמאות ש... של הכתבות בהתאם לתמות השונות. אז אנחנו בתמה אחת, בחנו איך כל ערוץ תקשורת בחר לייצג את הזהות של אלכסנדר. זה לא מקרי, גם הבחירה מספרת, כל בחירה מספרת סיפור אחר, הוא משקף את אג'נדה שונה. ב-CNN למשל, אנחנו ראינו תמונה שבה אלכסנדר מחזיק דגל ישראל ודגל ארצות הברית, זה מדגיש את הזהות הכפולה שלו גם כחייל ישראלי וגם כחייל אמריקאי, ומצייר אותו כגיבור עם משמעות אסטרטגית. בפוקס ניוז, יש איזשהו ציטוט שטראמפ אומר, you are an American and we love you. כאן ישראל לא כמעט ולא נוכחת בידיעה הזאת, אלכסנדר ממוקם כקורבן יהודי אמריקאי, ומי שמושיע אותו הוא כמובן טראמפ. בעיתון הארץ יש את הציטוט שאומר, נראה אלכסנדר מודל לנשיא ארצות הברית טראמפ על שחרורו, הטון כאן הרבה יותר מאופק ואפילו קצת ביקורתי, לא מציגים אותו כלוחם, אלא דווקא מדגישים את הפן הטראומטי והאישי. בישראל היום, הציטוט הוא, אנחנו רואים פה את הציטוט שאומר, חייל האמיץ הזה שחזר איתנו מהקרב כדי להילחם על תחיית האומה שלנו. כאן הם מייצרים, יש כאן בעצם, הערוץ מייצר דמות מיתית של לוחם אמריקאי למען ישראל. בשורה התחתונה, כל ערוץ מדגיש חלק אחר בזהות של אלכסנדר, והבחירה הזו לא ניטרלית, היא משקפת מסגור אידיאולוגי ברור שמשרת נרטיב שונה בכל הקשר תקשורתי. בערכי חדשות, איך מחליטים מה נכנס למהדורות? תמה 2, לפי חוקרי תקשורת כמו גלטון ורגע, סיפור חדשותי צריך לעמוד בקריטריונים מסוימים. הוא צריך שיהיה דרמטי או מיידי, קרוב, מעורר רגש. בדקנו איך זה מתבטא במקרה שלנו. ב-CNN קישרו את זה ליום האם, יום העם האמריקאי. מצאנו שיש בזה דרמטיות, רגש, יום האם ותזמון סמלי. זה הופך את זה, את כל הסיפור ליותר אישי, יותר אקטואלי. בפוקס ניוז מדווחים על קהל שמריע לאלכסנדר בעיירה שבה הוא נולד. זה יוצר תחושה, גם כאן הם יוצרים בעצם תחושה של חגיגיות עם הדיווח הזה, זהות קהילתית, ערך של גאווה מקומית. בארץ מביאים ציטוט רגשי מתוך המשפחה, האמא שלו אומרת, אתה בחוץ נשמה שלי, וזה רגע מאוד מאוד אנושי, עם קרבה רגשית ברורה, ערך של אינטימיות ותקווה. ובישראל היום נותנים ציטוט כואב, אזוק בקולר סבל מרעב. יש כאן דיווח, עדות בעצם שמתארת את המצב שלו. כאן אנחנו רואים ערך סנסציוני קלאסי, תיאורים קשים שמעוררים מתח, חמלה ותחושת שליחות. נסכם, כל כלי התקשורת מדגישים ערכים חדשותיים אחרים, אחד יבחר ברגש, אחר בדרמה או בהזדהות הקהילתית, אבל כולם משרתים מטרה דומה, למשוך קהל ולחבר את הסיפור לזהות התרבותית של הקוראים. התמה השלישית, מסחור רגשית, אנחנו נראה בעצם שהרגש שווה רייטינג, ורייטינג שווה כסף. בתקשורת של היום רגש זה נכס, זה לא רק מדווחים, אלא מוכרים חוויה. ב-CNN שמענו למשל שטראמפ אמר לו, you are out, my soul, זה לא, זה אמא שלו בעצם אמרה לו, you are out, my soul, you are out. ויש כאן משפט שממש תפור לרגשות, תפור לרשתות החברתיות, הוא מרגש, הוא אישי והוא קל לשיתוף. בפוקס ניוז, עידן אלכסנדר אומר לטראמפ, you saved my life, הרגע הזה כולו נבנה כדי ליצור גיבור פוליטי, כזה שאפשר למחזר בסרטים ויראליים, כמובן שטראמפ הוא הגיבור. בארץ ציטטו את האח, שאומר, הוא כבר לא טירון, הוא ממש גבר, גם פה יש רגע אינטימי, ביתי, מלא באמפתיה אנושית, ובישראל היום זה כבר סיפור אחר. הציטוט, הלב דופק, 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 ויש 3 סימני קריאה. זו כתיבה דרמטית בגוף ראשון עם סימני קריאה, כאילו מדובר בפוסט רגשי ולא בדיווח חדשותי. בשורה התחתונה, הרגש לא סתם מתגנב פנימה, הוא מניע את הסיפור, זה מה שמושך את הקהל, מייצר מעורבות והופך את החדשות למוצר. בתמה 4 לקחנו דווקא תמונות, ניתחנו את התמונות
גלוקליזציה. כאן אנחנו שואלים מה קרה כשהסיפור חוצה תרבויות. אז ראינו שבפוקס ניוז למשל, רואים את גיבור צה"ל ישראלי, אבל הוא נמצא באתר אמריקאי. זו דוגמה מובהקת לאירוע מקומי שמוצג בזירה הגלובלית. בעיתון הארץ, טראמפ מופיע כחלק ממחאה ישראלית. הדמות האמריקאית חודרת לשיח המקומי והופכת אותו לחוצה גבולות, ובישראל היום מופיעה תמונה חזקה של עידן, עטוף גם בדגל ישראל וגם בדגל ארצות הברית. זו כבר לא תמונה, זה לא רק תמונה, זו אמירה. הזהויות מתערבבות, הגבולות מטשטשים והנרטיב הופך משותף לישראלים ולאמריקאים יחד. לסיכום, הראינו איך סיקור שחרורו של עידן אלכסנדר משקף הטיות תקשורתיות שונות בישראל ובארצות הברית. עברנו דרך 4 תמות, ייצוגי, ערכי חדשות, מסחור הרגש וגלוקליזציה. מה גילינו? שהסיקור לא רק מדווח, הוא מעצב. כל כלי תקשורת בוחר תמונה, כותרת או טון שמשרתים נרטיב רגשי, תרבותי או אידיאולוגי, בהתאם לקהל ולפלטפורמה. התרומה שלנו לעבודה, אנחנו מציעות דרך לנתח חדשות לא רק לפי מה שנאמר, אלא לפי איך ולמה זה נאמר, ובעיקר את מה זה משרת. המגבלות שלנו, הניתוח מוגבל בזמן ובמספר כתבות, לא בדקנו את ההשפעה בפועל על הקהל. מבט קדימה, אפשר לבדוק איך סיפור משתנה לאורך זמן, איך שפה ועיצוב תורמים לעיצוב הזהות, ואיך טכנולוגיה כמו בינה מלאכותית משפיעה על הגבול בין עיתונאות אנושית לאוטומטית. אנחנו מסיימות את המצגת עם שאלה לדיון, האם ייתכן שסיקור חדשותי רווי רגש ועיצוב זהות, גם כשהוא מוטה, הוא דווקא מה שמחבר את הציבור לסיפור ומעניק לו משמעות? או שמה יש כאן סכנה לטשטוש גבולות בין תיעוד לעיצוב, בין דיווח לבין מניפולציה? תודה רבה על ההקשבה, אנחנו בהמשך הוספנו נספחים וביבלוגרפיה. תודה.